בית ספר או מוסד חינוכי בבעלות פרטית או ממשלתית. אחראי על פרק הלימוד התורם אקדמי, על פי רוב בית ספר ומבנה בו משתתפים תלמידים וסגל הוראה ושיעורים יומיים. מנהל בית הספר אחראי על ניהול בית הספר והנהגתו החינוכית. בצד המנהל נמצא יועץ חינוכי השואף לסייע לתלמידים לפתור בעיות שונות עלולות לפגוע בתפקוד האקדמי שלהם. לא ידעתי שהם שחקים כדורגל עם כדור, לוקחים ראש של איזה חנון, עושים איזה סיפור, נשאר בבית בסיבה, המורה רוצה אישור, הכי מספיק טיפשה לחשוב שהבית חולים סגור, אז אין חיסור, אני מסודר, הכל סגור, כיף לחיות עם אנשים שנוזל מהם פיגור, אתם שונאים את החוקים, אלא למרוד כולם בטור לרכבת הרים, ואסור להיות חגור, היי אסור, תמיד שיש מכות אתה קשור, אתה צריך להבין, הלימוד דבר חמור, בשביל איך שגונבים לי את האוכל זה לחנוק, את רוצה שאומר להם על היטלר ושטוק זין על החוק כבר ברות שוקלות כמו מסוק אני אעשה מערכת ודעתיק עליו וזרוק ונראה אם הוא יצחק אני מת לשמוע צחוק תביא לי עוד סיבה להינוס את הראש שלך ונירוק לא נראה לי שאפסיק עם השטויות כי זה מצחיק מה שאני רוצה לא רואים על פניי רוצה לראות את העולם נהרס לפניי לא נראה לי שאפסיק עם השטויות כי זה מצחיק מה שאני רוצה לא רואים על פניי רוצה לראות את העולם נהרס לפניי ביטלתי את הלייקים לייקים אני לא צריך את הכפיים אני מחזיר אותך אחורה לימי הביניים שאם היו רוצים תמונה היו חורכים על הקיר גם אם יחות אותך אומן אף אחד לא יכיר ממני מבקשים חתימות בכל החיים חתימה שלי יקרה מדי עזוב את זה תחזיר המערכת שהציבה לי חוקים תמיד שלטה ראיתי כמו אסיר היום אני אסיר תודה למדתי רק מה שחשוב קריאה או כתיבה אני קורא מצוין הסבד דבד דגר אתה צוחק עליי עכשיו יבן לך שבד דדר רק שאתה מושפע על זה קורא לי יבא סבד דדר אז מה אומרים שאין לי רמה אני סיימתי את המשחק אתם רק בהתחלה אם תאמין בעצמך אתה תגיע לגדולות בעצם כל מה שצריך זה סבים לצפיות לא נראה לי שאפסיק עם השטויות כי זה מצחיק מה שאני רוצה לא רואים על פניי רוצה לראות את העולם נהרס לפניי לא נראה לי שאפסיק עם השטויות כי זה מצחיק מה שאני רוצה לא רואים על פניי רוצה לראות את העולם נהרס לפניי לא נראה לי שאפסיק עם השטויות כי זה מצחיק לא נראה לי שאפסיק עם השטויות כי זה מצחיק מה שאני רוצה לא רואים על פניי רוצה לראות את העולם נראה לפניי